אדוני באלוני ממרא, והוא יושב בפתח האוהל כחום היום. וישא עיניו וירא, והנה 3 אנשים ניצבים עליו. וירא וירוץ לקראתם מפתח האוהל, וישתחו ארצה. ויאמר, אדוני, אם נמצאתי חן בעיניך, אנא תעבור מעל עבדיך. יוקחנה מעט מים, ורחצו רגליכם, ושענו תחת העץ. ואקחה פת לחם, וסעדו ליבכם אחר תעבורו, כי על כן עברתם על עבדיכם. ויאמרו, כן תעשה כאשר דיברת. וימהר אברהם האוהלה אל שרה, ויאמר, מהרי 3 שיאים קמח סולת, לושי, ועשי אורות. ואל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר רך וטוב, ויתן אל הנער, וימהר לעשות אותו. ויקח חמאה וחלב ובן הבקר אשר עשה, ויתן לפניהם, והוא עומד עליהם תחת העץ, ויאכלו. ויאמרו אליו, איה שרה אשתך?